זמן תנ"א, סעיף א', בחלקו השני של הסעיף. אומר הרמו, "לכתחילה יש לשאוב מן הנהרות ולא מן הבארות. לכתחילה יש לשאוב את המים לצורך לישת המצות מן הנהרות ולא מהבארות. מדוע? נקרא את דברי המשנה ברורה: מן הנהרות מפני שהחמה מהלכת ביומי ניסן תחת הקרקע, ולכן הבארות רותחים קצת. מה שאין כן בנערות, נעידי במקום דמביאתם הם רותחים. מכל מקום כשנמשכו למרחוק מתקררים. לכן עדיף לשאוב מים לצורך לישת המצות מהנערות ולא מהבערות. הברות, מכיוון שהם עומדים במקומם, הם מתחממים יותר מאשר הנערות שהם נמשכים למרחוק. ממשיך הרמו ואומר, מתי? יש עניין לשאוב מהנערות יותר מהבארות, זה דווקא כאשר הנערות אינם מופשרים מהפשרת שלגים. אבל כשהנערות גדולות מהפשרת שלגים וגשמים, טוב יותר לשאוב מן הבארות. המשנה בואה מסביר שכאשר השלגים מופשרים והם זורמים בתוך הנערות, אותם מים הם פחות צוננים. נקרא דברי המשנה ברורה. דאז מי בארות מתקררים יותר מהם. דבניסן החמה מהלכת בערים כדי לפשר השלגים והם נעשים פושרים. מכיוון שהשלגים מופשרים, אז הם נעשים מים פושרים. אז לכן עדיף יותר מהבארות ולא מהנערות בזמן הפשרת שלגים. ממשיך הרמוב אומר, ואין לשפוך מים שלנו מכוח מתו תקופה הנופלת. המנהג שלא לשתות, מים שהיו בשכונת המת, או מים בשעה שהתקופה נופלת. בכל זאת, זה הכל כאשר מודבר על מים סתם. אבל מים שלנו, מים ששאבו אותם לצורך לישת המצות, הדין הוא שלא צריך לשפוך אותם, ואין לשפוך מים שלנו מכוח מת או תקופה נופלת. נקרא דברי המשנה ברורה, סעיף קטן יח, ואין לשפוך. למה? דשומר מצווה לא ידע דבר רע, ולאו דווקא במצת מצווה. הוא הדין בשאר מצות שצריך לפסח. הוא הדין שאר מצות שצריך לפסח. המים שנשאבו לצורך שאר, לצורך לשעת שאר המצות שנצרכות לפסח, אם הם היו בשכונת מת או בשעה שהתקופה נופלת, לא צריך לשפוך אותם. ולמה? שומר מצווה לא ידע דבר רע. ומכל מקום, אם אפשר לו בקל להשיג מים אחרים שלנו, נכון לעשות כן בשאר מצות. אם יש לו אפשרות להשיג בקלות מים אחרים לצורך לישת שאר המצות שיעשה כך, אבל המים שנשאבו לצורך לישת מצות מצווה, ומים שהכין למצת מצווה, אין נכון לשופכם. אף אם אפשר לו בקל להשיג מים אחרים, שנראה כמזלזל במה שכתוב שומר מצווה, לא ידע דבר רע. דהיינו, לא צריך לחשוש, לא למת ולא לתקופה, במים שנשאבו לצורך לישת המצות. אם יש לו אפשרות בקלות להשיג מים אחרים לצורך לישת המצות, שיחליף את המים הללו. אבל מים שנשאבו לצורך... דהיינו, מים שנשאבו לצורך לישת שאר המצות, אם יש לו אפשרות בקלות להחליף אותם, שיחליף אותם אם היו בשכונת מת או בשעה שהתקופה נופלת, אבל מים שנשאבו לצורך לישת מצות מצווה, שלא יחליף אותם. למה? כי זה נראה כמו שהוא מזלזל. אין נכון לשופחן, אף אם אפשר לו בקל להשיג מים אחרים, שנראה כמזלזל במה שכתוב, שומר מצווה לא ידע דבר רע. בכל זאת, אומר הרב מכל מקום טוב לכתחילה לשים בהם ברזל במים לפני שהתקופה נופלת, יניח שם ברזל שעל ידי כך אין בזה שום חשש. אם מונח ברזל אין חשש ממה שהתקופה נופלת. המשנה בו אומר ויקח ברזל חדש או נקי ויתלה במשיכה תוך המים, אבל לא ישים ידו תוך המים, שהיד מחמם המים, שלא יכניס היד פנימה לתוך המים כי היד מחממת את המים ובשאר ימות השנה יניח מלח או חותם אבל לא, ב לא במים שנשאבו לצורך לשעת המצות אולי משום שזה מחמם את המים גם אסור לשאוב מים על ידי גוי למצות של מצווה ואף לשאר מצות ישאב ישראל אומר המשנה ברורה אסור לשאוב די מכשירי מצווה הוא והוא רק לכתחילה יש דין לכתחילה לא לשאוב את המים לצורך לישת המצות על ידי גוי. ואף לשאר מצות, משום שלא ייתן לתוכו חמץ, ומכל מקום אין בזק פיידה, משום שהמנהג לסנן. ונוהגים ליטול מים מיוחדים למצע של מצווה. ונוהגים לקח כלי חרס חדשים, לא כלי חרס ישנים כי הם מאוסים, מסביר המשנה ברורה. ואין לשנות המנהג, אבל בשלץ אין להקפיד. המשנה הברורה מביא שכלים כאלו, שהם שימשו לצורך מי פירות, דהיינו לצורך שער משקים, לא לצורך מים, אסור בכלל להשתמש בהם לצורך המים של אישת המצות. כי טעם הפירות נכנס בתוך המים, ואז זה משפיע שהמים יחמיצו את העיסה יותר מהר. למה? כאשר מתערב מהם. מתערב מאותם מי פירות בתוך המים, הם ממהרים להחמיץ, אז לכן לא ראוי להשתמש באותם מים. אלא אם כן הגעילו. סעיף ב' יש אומרים שמים המכונסים בסיסטינרה, מותר ללוש בהם סמוך לשאיבתם, לא צריך להמתין עליהם לינת לילה, ואין להקל בדבר אם לא בשעת הדחק. המשנה אברהם מסביר שמדובר כאן בבאר, שהיא הייתה מכוסה מכל הכיוונים, היא הייתה בנויה. אז לכאורה היא מנותקת מהקרקע, חום השמש, שהשמש מחממת את הקרקע, הולכת מתחת פני הקרקע, היא לא משפיעה עליהם. ולמה? כי יש בניין, הם בתוך בניין, יש משהו שמפסיק. בכל זאת, אומר השולחן הערוך לא לסמוך על זה. למה לא לסמוך על זה? כיוון שאיננו רואות שהם מתחממים. המשנה בו מסביר, ואין להקל שרי אנו רואים שהמים שבתוכו אינם צוננים כלל, ויש לומר, כיוון שהבניין מחובר לקרקע, אף שהוא מרוצף מכל מקום מתחמם מחום השמש שמהלך מתחת הקרקע, ועל כן צריך לינה. גם המים שיהיו בתוך אותו באר, לא ללוש בהם, אלא אם כן הם לנו לינת לילה. אבל בשעת הדחק, אז אפשר להקל, כיוון שזה בנוי מלמעלה ומלמטה, זה מכוסה, אז החום השמש פחות משפיע עליהם. ולא צריך בהם לינת לילה, מעיקר הדין. אפשר להקל בשעת הדחק. מכל מקום, אומר המשנה בואו בסעיף קטן כ"ח, אם יש לו מים שאובים שלנו בתוך ביתו, טוב יותר שייקח את המים השאובים שיש לו בתוך הבית. אף שיש לחוש שנשאבו מבו בעוד יום או אחר תחילת הלילה. עוד אומר המשנה בואו, המי גשמים שנקלטו מהאוויר, אדם הניח כלי שיקלוט את מי הגשמים. אין צריכים לינה שכבר נתקררו באוויר דרך ירידתם, לא צריך לחכות עוד לינת לילה איתם כי הם... צוננים. אם אינו לש תכף בהם, צריך שלא יהיה מדי במקום שתפוג צינתם. אם הוא לא לש איתם מיד, אז צריך שלא יניח אותם במקום שהם יתחממו. אבל בלאו אוכי, לא צריך לנעת לילה כי הם צוננים.